שלום וברכה לכל הקהל הקדוש שהגיעו לכאן, שם ישמחים וחייכם. גם שלום וברכה לכל הצופים היקרים. אנחנו היום נעסוק בסוגיית שלום בית. שלום בית זה דבר כל כך חשוב. בורא עולם, יוצר העולם, בספר ההדרכה שלו, ספר התנ"ך, הוא כותב לנו על דבר אחד לא טוב. לא טוב להיות האדם לבדו. אני פוגש כל יום ויום רווקים, רווקות, פנויים, פנויות שבאים אליי ומבקשים ממני הרב תברך אותנו. ואני רואה את הצער, את השברון, את הכלי השבור הזה שהם לא בשלמות, הם לא מרגישים טוב, אין להם שלמות, אין להם ביטחון, אין להם כוח. מה הסיבה? אין להם את החצי השני, אין להם את השמחת חיים. וזה חוסר שלמות של האדם, שזה האדם צריך לדעת שהוא סוף סוף נשוי ברוך השם, הוא צריך לשמוח במה שיש לו, ולהעריך את מה שיש לו, ולשמור על הדבר הזה, וכמה שיותר לטפח את הדבר הזה, לעולם לא להפסיק, אפילו עד גיל 90-100, תמיד לטפח את זה. אבל למה באמת יש לנו היום הרבה גירושים? מה הסיבה שיש גירושים? הם רוצים ליהנות הם, והם לא מוכנים לתרום לשני את החלק, ולכן אנשים מתגרשים, רובם, זו הסיבה שהם מתגרשים. אבל אם האדם מבין שהעולם הזה שבאנו לעולם יש תפקיד, כל אחד להביא ילדים, לבנות משפחה, לבנות חיים, אז הוא רואה שכל הדברים שלא כל כך מצליח לקבל אותם, הם כל כך פשוטים ולא כל כך חשובים, כמו הדברים שכן יש לו. הוא יודע להעריך את חצי הכוס המלאה, ואפילו יותר מחצי הכוס. תמיד אני אומר, האישה זה לא חצי הכוס, זה הרבה יותר, זה הרבה יותר מכוס. אבל גם מה שנראה בעיניך, שהוא פחות, הוא הרבה יותר. לכן אדם צריך להעריך. ושימת לב, אני גדלתי במשפחה של דיינים, אבות בתי דין, רבנים, וראיתי במשפחה אצלי הרבה פעמים שהדיינים כשהגיעו לבית וסיפרו סיפורים, הייתי עמום מהסיפורים שלהם. אני כתבתי ספר על מסכת קידושין. בספר הזה כתבתי בהקדמה סיפורים שראיתי במשפחה אצלנו. אחד הסיפורים, אני אספר לכם על הדוד שלי הגאון, הרב עזרא בצרי. הוא סיפר שהיה בחלב, הרב לבטון היה דיין בחלב, ופעם באו לזוג שהם רוצים להתגרש. הרב לבטון היה אדם חכם מאוד. הוא הסתכל והוא הבין שהבעל שם את העיניים שלו על אישה אחרת. אין לו שום סיבה אמיתית לעזות האישה הזאת, אישה יפה, נאה, הכל מציע. הוא אמר להם, אני אבקש מכם, תבואו אליי מחר, אל תבואו היום, תבואו מחר. הוא באמת, למחרת שהם הגיעו, הוא הכין את אחד התלמידים שלו שיגש אליו, ושילחש לו באוזן משהו. אמר לו, אתה תיגש אליי, כשיבוא הזוג הזה, באמצע שהם ישבו איתי, תיכנס באמצע, תלחש לי משהו באוזן. ואני צעק עליך, אתה אל תיבהל, אני צעק עליך, רק תברח מאותו רגע המקום, אני צעק עליך צעקות גדולות מאוד, אבל תדע לך שאני עומד לצעוק עליך צעקות חזקות מאוד מאוד. התלמיד הזה שמע אל הרב, הגיעו הזוג, התיישבו, והתלמיד הזה הגיע אל הרב ולחש לו באוזן, לחש לו איזה משפט. באותו רגע הרב צעק כמה בצעקה ותסלק מפה, תתבייש לך, אין לך דרך ארץ, אין לך יראת שמיים, אין לך, אתה אדם, פרא אדם. ופשוט זרק אותו מכל המדרגות, צעק צעקות עליו. הבעל שהסתכל, הבעל והאישה הסתכלו, היו מומים על הרב, מה קרה שהרב כל כך כועס? הוא אומר, אני לא יכול להגיד לכם מה הוא אמר לי, אתם הייתם גם כועסים. הרב, לא מתאים לך, למה אתה כועס? הוא אומר, תעזבו, האם הייתם יודעים משהו, זה פרא אדם, זה רשע מרושע, זה מופרע, זה פרא אדם. הוא לא היה מוכן לוותר, הוא שאל את הרב, כבוד הרב, אני חייב לדעת על מה כעסת עליו כל כך, תגיד לי מה המשפט שכעסת עליו. הוא אומר, לא, אני לא רוצה להגיד לך, אומר, אבל תגיד לי, בכל אופן, מתחנה. אמר לו, תשמע טוב, הוא אמר לי, הבחור הזה, אבל אל תכעס שאני אמר לך את זה, הוא אמר לי, תעשה טובה שכמה שיותר מהר יתגרשו. אני רוצה שתסדר להם גט ותגרש אותם. למה? אני מאוד רוצה את האישה הזאת. היא אישה נחמדה, יפה וטובה, ראיתי, אישה מאוד מנומסת. אני מאוד רוצה את האישה הזאת. כמובן שהבעל באותו רגע קם ואמר, כבוד הרב, אנחנו מתחרט, אני לא רוצה להתגרש, והוא ביטל את הגירושים. זאת אומרת, על טעויות, סיפר לי ידיד שלי, רבי יהודה תורג'מן. מהקריות, מקריית אתא. הוא סיפר לי שהוא היה שמש של הבבא מאיר, רבי מאיר אבוחצירא, עליו השלום. שש שנים רבי מאיר אבוחצירא היה דיין בתרית, היה יישוב בתרית, ליד מקנס, הוא היה שם דיין. הוא אומר שמעולם שום זוג לא התגרש. ולמה? כשהיו באים אליו לבית הדין, היו מתחילים לדבר על השטויות שלהם, מה הסיבה שהם רוצים להתגרש? הוא היה מסתכל עליהם ומחייך להם, אומר, נו באמת, אבל שזה אתם רוצים להתגרש? פשוט היו בורחים מבית הדין, מבינים שזה בושה וחרפה לדבר על כאלה דברים שטותיים. על מה? על שטויות אנשים מתווכחים. סיפר לי הדוד שלי, הגאון הרב עזרא בצרי, שפעם בא אליו זוג, באו אליו זוג, רוצים להתגרש. זוג צעיר, נולדה להם בת אחת, רוצים להתגרש. ועוד עכשיו רק נולדה בת. שאל אותם, למה אתם רוצים להתגרש? אומרים שהאישה רוצה איזה שם לבת,
והבעל לא מסכים. שאל אותם, תגידו איזה שם האישה רוצה, והבעל לא מסכים, תגידו את השם. האישה אמרה שהיא רוצה מאוד, היא אוהבת את השם הזה, ג'קלין. ג'קלין זה שם, שמור, את צרסת, היא רוצה ג'קלין. הוא שואל את הבעל, למה אתה לא מסכים? אומר הבעל, תשמע, ג'קלין זה שם מאוד מאוד עתיקה וישר, ואני רוצה שם חדש, מודרני, שם יותר יפה, שם יותר מקובל היום, לא מתאים לי ג'קלין. טוב, הרב עזרא בצרי הסתכל עליהם והבין שפה יש בעיה קשה מאוד. אבל הוא חשב באותו רגע, הוא אמר להם, תשמעו טוב, תצאו החוצה. ואז הוציא שניהם החוצה. ועכשיו כאילו בדיינים, ואז הוא קרא לבעל. הוא אמר לבעל, בוא שנייה, תיכנס אליי. כשהכנס אליו הבעל, הוא אמר לו, תגיד לי, אני רוצה עכשיו להגיד לך משהו שישאר בינינו. כשאישה תחזור, תגיד לה ככה. אתה תגיד לה שאתה מוכן שיקראו לבת ג'קלין. ומה הסיבה? הסיבה שכל מה סירבת שלא יקראו ג'קלין, כי החברה שלך הראשונה, לפני שהתחתנת, קראו לה ג'קלין. ואתה לא רוצה לג'קלין כי אתה לא רוצה לזכור את החברה שלך. אבל אם הרב פסק שמותר, אפשר לקרוא ג'קלין, אז תקרא ג'קלין. ולכן, תקרא ג'קלין. אז באמת האישה החזירו את החזרה, ואמרו לה, גברת, עשינו שלום בית ברוך השם, הבעל מוכן לקרוא ג'קלין. האישה פנתה לבעל, אמרה, בשביל זה באת עד לכאן, כל הבלגן, כל התהליך, עכשיו מה אתה רוצה, פתאום אתה רוצה שלום בית, למה לא הסכמת עד עכשיו לג'קלין? אומר, אני לא הסכמתי, כי החברה שלי הראשונה קראו לה ג'קלין. ואני פחדתי להביא את השם הזה, שאני אזכור אותו כל הזמן, בתוך הבית שלי, ו... מה? החברה שלה הראשונה קראו לה ג'קלין? בשום אופן אני לא מסכימה, גם אני לא מסכימה ג'קלין. תבחר איזה שם שאתה רוצה, העיקר לא ג'קלין. תבינו על מה, על מה המריבות? על וינטלטו. להליק את הוינטלטו, או לחבות את הוינטלטו, על שטויות רבים. הרב מרדכי אליהו, עליו השלום, בן דוד של אבי מורי, שבדל לכם ארוכים, טובים אבי מורי, הרב מרדכי אליהו, עליו השלום, סיפר לי בשיעור, ושמעתי את זה מימי מורתי. הוא סיפר בשיעור שפעם באו אליו זוג שרוצים להתגרש. על מה רוצים להתגרש? האישה אומרת שבעלה לא שר בערב שבת, אשת חי מי? נמצא. הרב מרדכי אליהו אמר, שמעו צודק, הוא אומר, למה אתה לא שר לה? הוא אומר, היא לא אשת חי. לא, היא לא אשת חי. אני לא רוצה לשקר. הרב, אסור לשקר בשבת. הוא אומר לו, אסור לשקר בשבת. מה, למה היא לא אשת חי? היא מכינה לך דגים. אופן, אתה אומר, כבוד הרב. היא קונה גפילטה פיש, שמה מביאה עם סלטים, היא קונה את כל הסלטים של מיקי ושטראוס. טוב, מה עם בשר? מכינה לך? היא אומרת, היא קונה לופט. הרב מרדכי אליהו, אתה צודק. חייבים להתגרש. הרב מרדכי אליהו, שלח אותם, אמר להם, עוד שבועיים תבוא אליי. כשהבעל ירד את המדרגות של הרבנות, הרב מיד שלח את הספרא דדיינא, שהזדרז מיד לקרוא לו מהר. והוא קרא לו מיד, ואז כשהוא הגיע חזרה אל הרב, הוא אומר לו, מה הרב חוזר בו? הוא אומר לו, לא. רק רציתי להגיד לך משהו אחד. מה שאני אומר לך שישאר בינינו. האשת חיל, כשאדם אומר על אשתו, זה לא על אשתו באמת. האשת חיל זה על אמא שלו, שלמה המלך חיבר את זה על אמא שלו בת שבע. וכשאתה לא אומר, אתה לא מאיש את אשתך, אתה מאיש את אמא שלך. מה שאמרתי לך שישאר בינינו, מה אין בעיה? הוא חזר הביתה, הבעל, בשבת האחרונה, אישה אומרת, יש לנו עוד שבועיים להתגרש, משמע לבזבז כסף, לתרוח, לקנות גפילטה פיש, וזה נקנה משהו הכי פשוט. קנתה סרדינים, קנתה כמה קשקושים, ואמרה עכשיו שיוכל באמת כמה, בקום מתגרשים עוד שבועיים. פתאום הוא ראה שהבעל שלה מתחיל לשיר את השיר, את השיר אשת חי. היא אומרת, מה, אם הוא יודע שהוא אוהב סרדינים, הייתי כבר קונה את זה מזמן, הוא לא דיבר כלום. היא אמרה, שבת הבאה, שבת האחרונה, אני אראה לו מה הוא מפסיד. היא הכינה את כל המאכלים הכי טובים שיכולים להיות. היא שאלה את החברות שאיך עושים גוז'גוז'ה, איך עושים קובה, איך עושים... כל מהבוכרים לעיראקים ומהעיראקים לרומנים. בקיצור, כל סוגי המאכלים עשתה, שלושה סוגי דגים, 12 סולי סלטים, מרקים, כל טוב. כשבעלה הגיע הביתה, הוא רוצה לשיר אשת חיל, הוא לא יכול לשיר אשת חיל, למה? האישה אשת חיל, ואמא שלו לא אשת חיל כמו זאתי. הוא חשב וחשב וחשב, אחר כך הוא אמר בכל אופן לשיר אשת חיל על אמא שלו, מגיע לה בכל אופן, תמיד היא כתובה. אבל במוצאי שבת הוא הגיע להרב מרדכי אליהו. הוא אמר להרב מרדכי אליהו, כבוד הרב, האם בן אדם יכול להשאיר אשת חי ולכוון גם על האישה וגם על האמא? אמר לו הרב מרדכי אליהו, האשת חי, שלמה המלך חיבר את זה, באמת, גם על האמא וגם על האישה. רק הספורנו אומר שזה על האמא, אבל ראשי הפרשנים בתנ״ך אומרים שזה על האישה. ברגע שאתה אומר אשת חי, אתה יכול לכוון על שניהם. וכמובן שהתבטלה הגירושין והכל הסתדר. זה החוכמה של הרבנים. החוכמה של הרבנים זה לא לקבל את הזוגות, ישר לתת גט וכלום. לעכב, לשבת איתם, לדבר איתם על שלום בית,
זה החוכמה שלהם. הרב אלישיב, עליו השלום, גם היה נזהר, היה ממעט מלתת גיטין. הרב עובדיה יוסף אמר שפעם אחת בחיים הוא דחף גירושין, הוא מתחרט על זה. וזה, כמה אדם צריך לדעת, כמה זה דבר חמור. וגם זה סגולה לפרנסה, כתוב, אלו דברים שאדם אוכל עם פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא, והבאת שלום. אחד הדברים זה להבאת שלום בין אדם לחברו, ובין איש לאשתו. כשאדם עושה שלום בית. חס וחלילה. אם חס ושלום יש אלימות הבית, צריך לטפל בזה מהשורש, זה דבר חמור לארוך. אני יודעת שהאלימות זה דבר הכי חמור שיכול להיות. אבל צריך לדעת איך לטפל קודם כל בבעל שמגיע לאלימות, קודם כל לדעת איך להחיק אותו, איך לדאוג, שבאמת אפשר לטפל בו, מבחינת טיפול נפשי וכל דברים, אבל אם אין שום ברירה, ודאי שסכנת נפשות, האישה אסור לה להישאר לרגע אחד מבחינת סכנת נפשות. אבל קודם כל צריכים ללכת לאיש מקצוע, לדעת איך לטפל בזה, איך לדעת אם זה באמת חד פעמי, הוא קרה משהו, כל מיני דברים, אבל אם אדם, אישה שנמצאת בסכנה, או הגבר נמצא בסכנה, אני מקרה הפוך, שהאישה למדה ג'ודו, ובעל אמר משהו, ופשוט הוא פרקע אותו, והוא בחר, אמר לי, רצה להתגרש. אז צריך לדעת שאף אחד, באלימות, ברור שאסור בשלום בבית, בשום אופן שבעולם, על אלימות, אין דבר כזה. אלימות בהלכה, בתורה, כל המרים יד לחברו, נקרא רשע קל וחומר, בנו שקל וחומר, שאדם חלק שלום פוגע באשתו, שהיא החלק היקר שלו, שהיא לא הילד לבת שלו, שבזה גם לילדים אסור להרביץ, אבל היא בשבילו, היא חלק ממנו, חצי ממנו. אסור להכות בוודאי, שבורא עולם ייתן לנו שלום בית אמיתי. זכות אבותיי הקדושים, מרן בן איש חי ורבי דפתיא ורבי סמעון מוצפי, יעמוד לכולכם ולכם כל משאלות לבכם לטובה, אמן כן ירצו.